שום תירוץ לא יעזור, הטרנספוביה היא טרור! שום תירוץ לא יעזור, הטרנספוביה היא טרור! אני רוצה להיות, וכולנו צריכים להיות, שווים בני שווים בחוק. בלי חלופות, בלי טובות, בלי כלום כמו כולם. רוצות שוויון! שוויון זכויות! שוויון מלא! הקהילה שלכם זכאית לכך שקולה יישמע בכלל ובפרט כאן, בבית המחוקקים. כי בלי שאנחנו נקבל באמת את ההד שלכם ונשמע אתכם ואת הדרישה שלכם לחקיקה, אני חושבת שכאן ימשיכו לישון. רק לאחרונה אנחנו נחלנו כזו אכזבה כאשר חוק הפרשנות שבא בצורה כל כך אלמנטרית לבוא ולקבוע שאפליה היא אפליה היא אפליה, גם על רקע של נטייה מינית וגם על רקע של זהות מגדרית. ואי אפשר היה להעביר את החוק הזה, כי הרוב בכנסת לא יכול היה להצביע בגלל משמעת קואליציונית, בגלל השותפים הקואליציוניים. חוק הפרשנות נועד למנוע אפליה כנגד טרנסג'נדרים ובתעסוקה. אנחנו יודעים שיותר מ-60% מהקהילה הטרנסג'נדרית חווה אפליה בתעסוקה, אם זה פיטורים, אי העסקה או תנאים לא הולמים ביחסי עבודה. זה חוק שמגן על אוכלוסיות מסוימות שאסור להפלות על סמך דת, גזע, מין, נטייה מינית, ובסך הכל החוק אמור להוסיף לזה זהות מגדרית. בעצם החוק הזה נפל. כל מה שעובר על הקהילה הטרנסית עבר עלינו כהומואים לפני 30 שנה. לא, אין שום דבר חדש, כלום. אותם משפטים, אותם הגדרות, אותם כללות, אותו הדבר, אותו המאבק פה בכנסת. יש לנו אחריות כקהילה. העובדה היא שאת הקהילה ההומואית הטרנסים לא מעניינים. יש פה שמונה אותם פעילים. אם תעשו פונדקאות, יהיו פה 10,000 איש. תעשו פה טרנסים, יהיו 20. טרנסים לעולם לא יהיו רוב. לעולם. אם אנחנו כולנו 10%, כמה יהיו טרנסים? זאת אומרת, המאבק הזה צריך להתנהל כחלק מהמאבק הכללי. אין לנו פריבילגיה לעלות רק ביום שמשי ונעים. אין לנו פריבילגיה לעלות רק כשפרחים פורחים. אנחנו צריכים לעלות גם בגשם וגם כשקר. בחצי שנה האחרונה התאבדו 3 אנשים טרנסג'נדרים. 41% מתוך הקהילה הטרנסג'נדרית שניסו להתאבד בעבר. ומה שאנחנו מנסים לעשות זה באמת לעשות שינוי כדי שלא יהיו יותר מקרים כאלה. ביום הזה אני רוצה גם להזכיר את ויקטוריה ואת מאי ואת ברק, שהם 3 מתוך רבים שמנסים וגם כאלה שמצליחים להתאבד. בעיקר מפני שזו הקהילה המופלא והמודרת ביותר במדינת ישראל. אז אנחנו כאן כדי לומר שנעשה את הכל שהקהילה הזאת תהיה חלק אינטגרלי, שווה זכויות עם כולנו.